מי אוהב שמגרדים לו בישיבון? מי אוהב? מי אוהב? וואו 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 וואו, don't fight! No! Oceans up in the air, in the ground. נכון הסרטון שהעליתי עם התחת בפנים שלי? הנה, זה התחת שלו. זה התחת... הוא דחף לי את התחת שלו לפנים שלי. איך, שוקולד על הפלאפון, לא מאמין, התחרה על הפלאפון. יו, דפדף!